מה ההבדל בין טהור וקדוש? אומר הרמח"ל בסוף מסילת ישרים שהטהור זה אחד כזה שהוא נטהר מכל העניינים של הגשמיות, מכל התאוות, מכל הרצונות של הגשמיות, לא מעניין אותו, הוא לוקח מהעולם הזה רק את המינימום מה שהוא צריך וזהו, זה נקרא טהור. אבל מה זה קדוש? קדוש זה מדרגה יותר גבוהה מטהור. קדוש זה בן אדם שהוא יכול לחיות בתוך המציאות הגשמית, אבל הוא לא נמשך למטה אחרי הגשמיות, אלא הוא מעלה את הגשמיות למעלה. האכילה שלו, השתייה שלו, כל הדברים שהוא עושה בגשמיות, זה מעלה את זה למעלה, כמו הכהנים שהיו אוכלים את הקורבנות בבית המקדש. זה המדרגה, מה שאנחנו יכולים להגיע, מי שזוכה לעלות במדרגות האלה של הקדושה, זה צריך להיות היעד, בעזרת השם.